וב שלוש, מחצית ראשונה, אז יאללה טירוף! הכיתה המושלמת שלנו. וב שלוש, מחזור אומן. הכיתה של זהורית מרינסקי. יום הולדת שמח זהורית. גם אנחנו מנסים, אבל לא בהכרח מצליחים. ואני בעצם לא בסינמטק בגדול. I got a feeling that tonight's gonna be a good night, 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 that tonight's gonna be a good night. שבא רע, כל הפרלה לרגל ומילה, כדורה,
מודות לכל המשתתפים, כיתה רב שלוש וזהורית. מקוות שאהבתם את הסרטון, הכינו מיכאל ומאיה, אשר נלמדו בשיעורי ספרות, תנ"ך ואנגלית.